please welcome Sarit Haddad and her band. מתרגשת יחד עם כל הקהילה של לוס אנג'לס, שרית חדד כאן עם כל הפמליה המכובדת שלה ואבי גואטה שעומד לידינו כאן. ערב טוב שרית. ערב טוב, אהלן. אנחנו מתרגשים, אנחנו תכף עולה לבמה. גם אני מתרגשת, לא רק אתם, גם אני. את עשית חכם, באת לפני הסוף שבוע, נכון? באתי לפני הסוף שבוע, נחתי, התארגנתי, אני פה, ועכשיו הנה, אני מוכנה, אני ממש מוכנה לעלות לבמה. אני אישית מתרגשת, כי אני גם מתגעגעת לארץ. בשבילי את טיפות של ארץ ישראל שהגיעו ללוס אנג'לס. איזה כיף, תשמעי, אני באמת באתי לפה לשמח, וגם למופע של מגבית, שתורמים את הכסף לחינוך גבוה, וזה ממש כבוד גדול בשבילי להופיע כאן הערב. הולך להיות פה ממש ממש כיף. זה מטרה מעולה, סגרנו את העניין עם מגבית, עכשיו דברי איתי על ה-The Voice. איזה נוכחות יש לך שמה, וואו! ראיתם The Voice כאן? מה זה ראינו The Voice? יש לנו אייפון ומאקו וכל העניינים האלה, אנחנו עוקבים אחריי. איזה כיף, תשמעי, זאת הייתה חוויה שאני לא אשכח לעולם, אף פעם לא עבדתי עם זמרים, ובאמת ניתנה לי ההזדמנות לעבוד עם זמרים מאוד מאוד מוכשרים. ולהכיר חברים חדשים, והכי חשוב לזכות ביחד עם קטלין במקום הראשון. אני זכיתי עם קטלין, נכון, במקום הראשון, היא שלך. כן, היא שלי, אנחנו זכינו בתוכנית. אתמול ראיתי אותה בגיא פינס משוויצה עם התעודת זהות כחולה שלה, אבל לחזור חזרה אלייך לדיבה שלנו שאנחנו כבר מכירים למעלה מעשור. שרית, את מרגשת את כולם. רק היה צריך, ליאור רק היה צריך לשים את השם שלך וזהו, וכבר כולם רוצים לבוא ולהיות חלק מהאירוע הזה, זה אירוע מדהים. אני רוצה לדבר על משהו, לשים הכל בצד, אישה חזקה, אישה שהיא מפיקה בעצמה. ראיתי איך את מפרגנת לזמרים שם, ואת באמת רוצה לקחת אותם ולעזור להם, ואיך זה להיות בצד השני? את לא רק האומנית עכשיו, את גם המפיקה. אני יותר עוזרת להם, פחות מפיקה, אני עוזרת להם יותר, מלמדת אותם קצת מהידע שיש לי. קואוצ'ינג. כן, סוג של קואוצ'ינג. כל העניין של ה-The Voice זה מנטורינג. ונתתי להם פשוט טיפים, את מה שאני למדתי, קצת מהידע שלי, וזה היה ממש כיף, את יודעת. שאני רואה אישה קרייריסטית, את ידעת מגיל אפס, אני יודעת קודם כל שערך מוחלט אצלך זה משפחה. ולמרות המשפחה, רצית לשיר על הבמה. והרבה אנשים מקנים באנשים שהם יודעים מי השנייה שהם נולדים, מה הם רוצים להיות שהם יהיו גדולים. אני ידעתי, אני חושבת מגיל ארבע שאני רוצה לשיר, להיות זמרת, לשמח. ואני חושבת שזה בא גם מהבית, כי כל המשפחה שלי מאוד מאוד מוסיקליים. סבא שלי, זכרונו לברכה, היה נגן כמנשה מאוד מאוד מפורסם בקווקז. אז זה משהו שכבר טבוע בנו בכל המשפחה. וכן, אני פשוט ידעתי שזה מה שאני אעשה כל חיי, אפילו שהמשפחה לא כל כך רצתה שאני אשיר, אבל התשוקה הזאת יותר חזקה, הייתה יותר חזקה ממני. עכשיו הם גאים בך? אלה שפה שיחיו עד 240, ואלה שלמעלה מסתכלים עלייך, הם גאים בך, בטוח. אני בטוחה שהם גאים בי, כן, את יודעת, כן. כשאני שומעת שמה ישראל אלוהי, אני בוכה, ואני חייבת את זה לך. שתי שאלות שאחרונות שאני שואלת את כל המרואיינים שלי, מה הדבר הכי טוב שקרה לך בחיים? המפגש שלי עם אבי גואטה, המפיק שלי. אני מבינה אותך, אבי הוא תותח. אין אין עליך, מתה עליך. אתה הגדול מכולם. איזה הצחיקת. ומה החלום שלך? חלום של דיבה שכבר עשתה, צילמה, הפיקה לעצמה וממלאת קיסריה. מה החלום שלך? אני חושבת שחלומות לא מתגשמים ויש לי שאיפות בחיים. אז השאיפה הכי גדולה שלי מלבד להוציא אלבום בינלאומי, זה בעזרת השם להיות אימא.
וואו. כן, כן. מרגש. מאוד. אני הראשונה שאת סופרת לה את זה? לא, אני כבר דיברתי על זה, אבל את יודעת, פה עדיין לא סיפרתי, אבל כן, זה איזה סוג של שאיפה. אז אני מאחלת לך בהצלחה, ואת היא מתוקה ואחראית, וכשאני ראיתי יום בחיי שרית חדד בטלוויזיה, פשוט התאהבתי, התאהבתי, יום בשרית חדד. עכשיו אנחנו ערב שרית חדד, את עולה על הבמה, שיהיה לך המון המון בהצלחה. תודה רבה. אוהבים אותך, תודה. תחזרי בשלום הביתה, קודם כל ניו יורק ומיאמי? מיאמי, ניו יורק, מונטריאול, טורונטו, ואז הביתה לישראל. מיאמי, ניו יורק, מונטריאול, here שרית come. You're watching What's New LA, thank you. ביי. תודה רבה לך. תודה רבה. היית מדהימה. איזה כיף, איזה כיף להיות פה. להיות תמימה ולשתוק הרבה